אם אתה אדם שלא משתמש בשכל שלך, האלוקי שניתן בך בתוך המוח, שזה הנשמה, אז הרבה יותר טוב לך להיות בהמה. ושזה אומר יתוש כדמך. אבל אם התעלית והשתמשת במוח, אז אתה גדול, אז היה שווה לברוא את העולם ושים אותך אחרון, כי אתה נזר הבריאה צריך לבוא לעולם מוכן. אותו דבר, רדו בדגת הים. או שאתה תשלוט על, על, על דגי הים ועל אוף השמיים. מה זה תשלוט? אתה תהיה מעליהם. כי הצדיק, איך כתוב שם? כל שאתה תחת רגליו, צונה ואלפים כולם וגם בהמות שדה, הכל אתה מעליהם. אבל אם חלילה, האדם נשאב אחרי הבריאה. כמו שאומר המהר"ל, אדם מלשון אדמה לעליון, או אדם מלשון אדמה. או שאתה מושך למעלה, או שאתה מושך למטה. אם תמשוך למעלה, אז אשריך. אז באמת הגעת לתכלית הבריאה, הגעת להיות נזר הבריאה. באמת, תדע לך, הורדו בדגת הים, אתם תשלטו, אתה מעל. אבל אם לא הורדו, אתה מתחת לבעלי החיים. למה? בעל חיים לא יכול לעשות דברים שאין לו באינסטינקט. אתה, עם השכל שלך, אתה תחשוב על דברים, את השכל למה תנצל? רק לרע. כל יצר מחשבות ליבו, רק רע כל היום. זה מה שהוא יודע. החכמים האלה, הם עליה הרע, ולטיב לא ידעו. הוא משתמש בשכל שלו רק לרע. ומה התוצאות? תסתכל על העולם שלנו ותראה את כל התוצאות. איזה תוצאות, כמה בתי כלא יש, כמה מסכנים צעירים, כמה נרקומנים, כמה גמורים, כמה שבורים, כמה גירושים. חורבן, חורבן, כמה ילדים מסכנים גדלים במשפחה חד-הורית, כמה... מאיפה כל זה נובע? לזה שהאדם לא משתמש בשכל שלו האלוקי שניתן בו, לשלוט על הבהמה שנמצאת בקרבו. לשלוט על הבהמה שנמצאת בקרבו. גוף ונשמה, גוף זה בהמה, נשמה זה אלוקי, זה צריך לשלוט על זה. אבל אם הגוף שולט על הנשמה, אז אוי ואבוי לו לאותו אדם, השכל שלו יהיה רק ל... יהיה לו רק לרועץ. עם השכל שהוא ישתמש רק איך להחריב את העולם. שזה אומר כשכו לאדם הראשון. תן דעתך שלא תחריב את עולמי. תן דעתך! תן את המוח שכל המחשבה שלך על דעתך. למה אתה תלך דעת? כי זה השלוט שתמש בזה להחריב את עולמי. כי אתה יכול להיות הרבה יותר גרוע מבעלי החיים. או שתהיה למעלה, או שתהיה למטה. אבל אתה תחליט לאן אתה מושך. אבל אתה, אם אדם ימשוך כלפי מעלה, אשרי לו ואשרי לדורו. זכה צדיק, אשרי לו ואשרי לדורו. זה הזכות של האדם. זכות של האדם הוא אישי, כמו שאמר הרב למעלה, שיהיה מתעלה ומעלה את כל הבריאה עמו. ואחר זה שלום יורד, רואה את כל הבריאה איתו יחד למטה.